אהלן חברים, ברוכים הבאים לאתר צ'יפון. הפעם אני רוצה להציג לכם את הכיסויים פרימיום של חברת בסוס. כרגע זה כיסוי לאייפון X או אייפון 10, איך שתרצו תקראו לזה. כיסוי קליל מאוד וגם קשיח מאוד, משולב שתי חלקים, כיס חלק אחד שהוא סיליקון, החלק השני הוא פלסטיק קשיח. הוא מאוד דק יחסית לכיסויים איכותיים מהסדרה הזאת שהם כביכול קשיחים. יש לו יתרון שהוא, כמה שתוכלו לראות, שהוא עולה על המסך, כפתורים בולטים איכותיים, ככה שאין קושי בכל מה שקשור לשמירה ויחסון. גם שהלחיצות יהיו לחיצות טובות. כל הנושא הזה של המטען, מותג של בסוס. תוכלו לרכוש את זה אצלנו באתר www.chipphone.co.il במחיר מאוד מוזל. אוקיי, זה הכיסוי. מקווה שהתרשמתם. הצלחנו באמת להעביר לכם כמה שהכיסוי הזה הוא איכותי וטוב, גם קשיח, גם קל מאוד, וגם כן אלגנטי מאוד, בלי יותר מדי קשקושים. www.chipphone.co.il